קורה חברים מחוף דור, תאריך 5 לפברואר 2022, שעה עכשיו 11:30. יצאתי לדוג בגלים בים של 2.5 מטר. חברים, אם אני אצליח לתפוס דג היום אני חושב שאני אלוף עולם עם הגלים האלה. בסדר, מנצל את הפוגה עכשיו שיש הפוגה מהגשם, יש שמש נחמדה שיצא לה. מנסה ככה לנשום אוויר של ים, תמיד כיף. בוא נראה גם אם יהיה דגים. פעם מצליח לתפוס דג, חברים, אני אלוף עולם. 2.5 מטר גלים. בואו נתחיל את הסרטון הזה. חוף דור. יאללה חברים, אוסי פישינג שואו, התחלנו. נעדכן בהמשך וגם... מקווה שיהיה איזה דג משהו בזרמים המטורפים האלה. טוב חברים, אז שמעתי שיר מאוד יפה בדרכי לכאן לדיג. וואו, איזה גלים. בסדר, העיקר שלא יורד גשם, גם משהו. איזה שיר חברים, נראה לי שהוא יהיה רלוונטי, בטוח, הוא יהיה רלוונטי גם ל... למיליאנום השלישי, לרביעי, ואלה שיבואו אחריו. שיר של Englishman in New York, סטינג. פוליס? וואו, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. עכשיו איך זה מתייחס, כאילו Englishman in New York? ניו יורק, פה כולם משרשרים, ואני דייק בוס, אז אני Englishman, דייק בוס. זה הבנו. עכשיו יש את המשפט בסוף של השיר שהוא חוזר עליו כמה פעמים, be yourself no matter what you say. איזה משפט חזק זה, תהיה אתה, לא משנה מה אחרים אומרים. מדהים. יאללה חברים, בנימה מוזיקלית זו נתקדם לנקודה דייג ונראה מה היא.